שלום לכם חברים, אנחנו מה קורה? אנחנו עם חברים שלי. מה קורה? תראו את הפרופיל של לי, זה פרופיל מאוד טוב, אני משחק ממנו אבל כאילו. ואני מראה לכם את הפרופיל של החבר השני, גם פרופיל לא טוב. מה שתגיד. עכשיו אנחנו מתחילים משחק. הוא חוסם רצח. מה אתם אומרים, מנצחו? אנחנו ננצח. תגיבו בתגובות. ואל תשכחו לשים לייק ולהירשם לערוץ. תגידו בתגובות אם אתם חושבים שהם ינצחו. סבבה. זה בוטים, זה בוטים. די בוטים. תרשמו לנו גם בתגובות כמה גביעים אתם. כן, מעניין. ואם יש לכם 1,000 גביעים על דמות אחת. בטוח. יש לבן. אני מאמין טובים. אני מאמין בסבים של בן. אחד מת. זה אם אתם רוצים כולנו פה במועדון אחד, אם אתם רוצים תכתבו לנו את הסכום שלכם ונכניס אתכם. ד' 4, כולם להיכנס. למועדון ד' 4 אנחנו כמעט מתקרבים ל-700,000 גביעים. תיכנסו. קצת רחל וכאן. בעצם חבר וקרן כמה? אלון, סיפרה לי מהאסון. סיפרנו, הוא פמל. לא, אני מת. אין מת, לא טוב. אין מת. אני עליהם. עוד תקעתי לאון. אנחנו ננצח את זה. אם אתם מאמינים בהם. הם מנצחים. לא. לא יודעים מה מאמינים בהם או לא. מה זה, רק כמו שתי... שיט, תראו אותי. לא נורא, בפעם הבאה. עכשיו אנחנו נראה לכם את המועדון שלנו. מועדון אחלה. תסתכלו, אנחנו מועדון... רגע, יש פה פתיחה של סטארדרופ. מדהים. ו-150. לא נורא, תזכיר בפעם הבאה. אם אתם רוצים להיכנס, אתם צריכים יותר מ10 לבים. למרות שאנחנו מאמינים בכם. עוד אנחנו חושבים שאתם תהיו, לא יודע, 30,000 גביעים, 20,000 גביעים. משהו כזה. כן. טוב, יאללה, ואם ביי. כן, תכתבו לנו בתגובות. יאללה, ביי.